רוב הסרטונים שאתם רואים על כסף באינטרנט נראים בדיוק אותו הדבר. מישהו יושב באיזה מכונית יקרה ומספר לכם כמה הוא מרוויח. ורוב הזמן הם לא מראים לכם שום דבר אמיתי. אז אני הולך לעשות פה משהו אחר לגמרי. בשלוש דקות הקרובות אני הולך להראות לכם איך יצרתי מודעות בבינה מלאכותית שמכרו מוצר אחד בפחות משנה במעל מיליון שקל. וגם עבור מותג חדש ממש ברגעים אלו. ולא, זה ממש לא שיטה ישנה מ-2024, זה e-commerce אמיתי ב-2026. אני אפתח עכשיו את אחד מהכלים שהשתמשתי בהם ואני אראה לכם צעד אחר צעד איך יצרתי את המודעות האלה. מאלף ועד תף. וזה בדיוק מה שאתם רואים עכשיו על המסך. ככה נראית סדרת מודעות שיצרנו למלו, וככה נראה התהליך יצירת קריאטיב בבינה מלאכותית. הכלים פה מאוד ברורים. תוך פחות מ-10 דקות יצרתי פאנל שיווקי מלא לאחד המותגים שלי. ואם אתם חושבים שזה מרשים, איך יצרתי את הפרומפטים ואיך יצרתי את הקריאטיבים עצמם בתוך כמה דקות, תחכו ותראו מה שקורה שמשלבים את זה עם מערכת שיווק חכמה. אז שימו לב, ככה יצרתי תמונות מקצועיות בבינה מלאכותית למוצרים שלי, למסכות, לשמפו, לסרומים. גם יצרתי את זה למלו וגם למותגים אחרים. וככה אפילו יצרתי מודליסטית אחת עם המוצרים של מלו, אפילו בכמה זוויות שונות. וזה נראה פשוט כל כך אמיתי. לא שילמתי פה, לא ליוצרות תוכן, לא לסטודיו, לא לימי צילום, לשום דבר. כל הדבר הזה עלה לי פחות מדולר אחד. הטריק הקטן שהראיתי לכם עכשיו הוא רק חתיכה קטנה, פיסה קטנה מתוך מערכת שלמה, שמרכיבה את המושג e-commerce. וזו מערכת שלמה שאני משתמש בה כבר שנים כדי לבנות מותגי e-commerce בארץ ובעולם. מותגים אמיתיים שמוכרים בעשרות מיליוני שקלים. אבל האמת היא שהדרך שלי לשם ממש לא הייתה קצרה. אני בעולם ה-e-commerce כבר כמעט עשור, מ-2017, שעוד הייתי חייל במדים. קניתי מחשב ב-500 שקל והתחלתי לעשות דרופשיפינג קלאסי באמזון eBay. בהתחלה פשוט הייתי עם רעב קיצוני כדי להבין איך העולם הזה עובד. עבדתי ימים ולילות, וניסיתי לפצח איך אני עושה מהדבר הזה כסף. ובתוך תקופה של 8 חודשים, כבר עשיתי $500,000 במחירות. זה היה הרגע שבו הבנתי שיש פה משהו הרבה יותר גדול ממה שאני יודע. הבנתי שיש פה עולם שלם, עולם של שיווק, מערכות, פסיכולוגיה צרכנית, בניית אתרים. הבנתי שמה שעשיתי עד עכשיו זה היה משחק ילדים. מה שקרה גם אז, שבאותה תקופה לא ידעתי באמת להתנהל. עשיתי מלא טעויות, וחנות שעשתה $100,000 בגיל 20, פשוט נחסמה ביום בהיר אחד. מה לעשות? טעויות של מתחילים. וככה אחרי הצבא נכנסתי להייטק. רציתי להבין על מה כולם מדברים. בלי תואר, בלי ניסיון, תוך כמה חודשים כבר הצלחתי להגיע לתפקידים מאוד בכירים. מנהל פרויקטים בחברות סטארט-אפ ששוות מיליונים, והבנתי, תכלס, גם מה זה העולם הזה. אני תמיד אוהב לנסות, אני תמיד אוהב לחקור דברים אחרים. וכן, הצלחתי להגיע לזה בלי תואר, בלי תעודות, רק עם ניסיון חיים ופה מאוד מאוד חריף, והיכולת ללמוד מהר ותוך כדי תנועה. וככה בכל דבר שאני עושה בחיים, אני נכנס מאוד עמוק לכל דבר שאני נוגע בו. לא משנה אם זה לנקות את המטבח או לבנות מותג. ועכשיו על הנייר זה באמת נשמע כמו המסלול הנכון. עבודה יציבה, בטוחה, פיננסית, קרן השתלמות, פנסיות. היה לי באמת הכל. אבל עמוק בפנים באמת הרגשתי שזה פשוט לא אני. זה לא אני, זה לא הייעוד שלי, ואני לא צריך להיות סגור בתוך 4 קירות, לא משנה כמה כסף אני מקבל. הראש שלי תמיד היה במקום אחר. בעסקים, ביזמות, בחופש, בלעשות מה שאני רוצה ואיך שאני רוצה. בלי שיגידו לי מה לעשות. אז אחרי 1.5 שנה החלטתי לעזוב את ההייטק ולחזור לאי-קומרס. אבל הפעם לא בתוך תחביב. לקחת את זה פשוט לקיצון. ומאותו רגע התחיל תהליך ארוך של רכבת הרים. ולמדתי הכל לבד. איך בונים חנויות בשופיפיי? איך עושים שיווק נכון? איך בונים קריאטיבים, הצעות, קופי? ואיך אני גורם ללקוח שלא מכיר אותי בארץ או בעולם להזמין מהאתר שלי מוצר? מהי הצעת ערך? איך אני כותב קופי נכון? איך אני כותב הצעה שאי אפשר לסרב לה? ואלו בדיוק הדברים שהובילו אותי להבין איך פסיכולוגיה צרכנית באמת עובדת. ולא רק זה, גם יצרתי קשרים עם מפעלים בסין, פיתחתי מוצרים שלי בארצות הברית ובארץ, אפילו תחת אישורים של משרד הבריאות. עשיתי את הכל מהכל. ככה באמת הבנתי בסוף איך מותג צריך להיראות. ואם אני מסתכל על הדבר האחד, הסקיל הכי חשוב שלמדתי לאורך כל השנים, זה פסיכולוגיה צרכנית. איך לגרום לכל בן אדם לעצור ולהקשיב לך, לעצור ולקנות, לעצור ולשלם לך כסף. ובתהליך הזה השקעתי כמה מאות אלפי שקלים. וכל טעות שהיה אפשר לעשות, פשוט עשיתי. כסף על מוצרים שלא עבדו, קמפיינים ששרפו כסף כי לא ידעתי תכלס מה אני עושה, ואפילו כמה טעויות משפטיות שעלו לי ממש ביוקר. אבל אני ממש לא מצטער על זה. בדיעבד, כל הטעויות שעשיתי, הם פשוט היו שכר הלימוד שלי. ככה הבנתי מה לא לעשות ומה כן לעשות, מה לא עובד ומה עובד. ותכלס, כל הדברים שעברתי וכל הטעויות שעשיתי, הם פשוט הביאו אותי למי שאני היום. להיות איש עסקים הרבה יותר חריף, לפתוח מותגים מצליחים, לדעת להתנהל בעולם העסקים, ולהבין שאין פה שום קסם, אלא פשוט תבנית. אנשים יספרו לכם שיש להם מוצר מנצח, שפן בכובע, איזשהו טריק, איזשהו קסם, אבל כל זה ממש לא נכון. יש פה מערכת, יש פה תבנית, יש פה סיסטם,
שאמור לעבוד כמכלול, כי בסוף העולם הזה, עולם האי-קומרס, מרכיב בתוכו כל כך הרבה מקצועות וכל כך הרבה דברים. בניית אתרים, שיווק, פסיכולוגיה צרכנית, הצעות ערך, לוגיסטיקה, שירות לקוחות, ומה לא. תמיד אני משווה את זה לתוך מסעדה. בהתחלה אתם עושים הכל. אתם המלצר, השוטף כלים, המארח, אתם עושים הכל. מהבעלים עד העובד הכי זוטר. אתם עושים פשוט את הכל בעסק הזה. כי מי שלא יבין את זה, ולא ידע איך כל הסיסטם אמור לעבוד, לעולם לא יצליח לפתוח מסעדה מצליחה, או עסק e-commerce מצליח. זה אותו דבר. ובדיוק גם אני הייתי ככה. בהתחלה הייתי עושה את הכל. הייתי בונה את האתר, הייתי בונה את ההצעות ערך, הייתי עושה את השיווק, הייתי מדבר עם הלקוחות, הייתי מדבר עם הסוכנת, עם הספקים. הייתי עושה את הכל מהכל. ככה למדתי באמת איך עסק אמור להתנהל. איך באמת בונים מותג e-commerce אמיתי, ולא עוד איזה חלטורה מהצד. וככה בדיוק. אחרי כל הידע שצברתי, כל הניסיונות, כל הכישלונות, כל ההצלחות, הצלחתי לבנות סיסטם. הצלחתי לבנות מערכת שעובדת באופן אוטומטי לחלוטין. וככה באמת מערכת אמורה להיבנות. לא על מזל, לא על ניחושים, אנחנו לא בקזינו. יש פה עסק שאתם בונים, בין אם זה לפתוח חנות בקניון או פשוט לפתוח חנות באינטרנט. ועכשיו אני רוצה להראות לכם משהו. כי פתאום בעולם של היום, כולם גורואים, כולם מספרים סיפורים, אבל תכלס אני מעדיף להראות תוצאות. בואו נראה את אחת החנויות שלי. ב-30 יום האחרונים אנחנו הכנסנו 405,000 שקל על 1,257 מחירות, אבל מה יותר מעניין מזה, זה מה הרווח שנשאר לנו. אז אם ניכנס לדשבורד, אנחנו יכולים לראות שעל 405,000 שקל שנכנס, אנחנו הוצאנו הוצאות שיווק של 72,000 שקל, היה לנו הוצאות על המוצרים, מע"מ, מס הכנסה, הרבה מאוד דברים שנכנסים פה, שזה עוד 65 ו-137,000 שקל. בסופו של דבר, על 30 יום אחורה, אנחנו נשארנו עם רווח של 105,000 שקל. במותג e-commerce הזה אנחנו עומדים על 26% רווח, אחרי מע"מ, אחרי מיסים, אחרי הכל. שזה נתון מטורף למותג e-commerce שהוא גם בגדילה, וגם הוא מצליח לקנות לקוחות חדשים, אבל גם לשמור על הרווח שלו. אז שאנשים מראים לכם אפילו 20,000, 30,000, 40,000 שקל במחירות בחודש, אפילו 100,000, שימו לב שנשאר להם מזה אחוז מסוים. נשאר להם 25%, 30%, 50%. אפילו לפעמים לא נשאר כלום, ואפילו הם בהפסדים. אז עם כמה שהמחזור גדול, זה לא באמת משנה. בסוף, כמה רווח באמת נשאר. אז פה אפשר לראות שב-30 יום האחרונים, על 405,000 שקל, נשאר לנו 105,000 שקל רווח. ועכשיו אני לא מראה את המספרים האלה בשביל להשוויץ, לעשות פה פוזה או משהו כזה או אחר. אני פשוט יודע שבעולם של היום, כולם סקפטים. ולא משנה כמה תראה ומה תעשה, עדיין אנשים ימצאו מה להגיד. חשוב לי גם להראות לכם מספרים ותוצאות מאחורי הקלעים, אבל עוד יותר מזה, אני בשנתיים האחרונות פתחתי מותג חדש, מאפס לגמרי, ותיעדתי את כל התהליך בסטורי. ממש מרגע הרעיון עד המוצר המומר ועד המחירות. למותג הזה קוראים מלו. אני תיעדתי שם את הכל. מהרעיון, לימי צילום, למוצר, לאישורי משרד הבריאות, את כל התהליך עד שהוא הגיע ל100,000 שקל בחודש. אם אתם רוצים פשוט כנסו לסטורי, לכו תראו את כל התהליך, עשו מה שאתם רוצים, אבל זה מותג שהחלטתי לחשוף. שאר המותגים, יש לי עוד כמה מותגים מאוד גדולים בארץ ובעולם, אני לא חושף אותם, תודה רבה, אני שומר על זכויות יוצרים, אבל אם אתם רוצים, נתתי לכם עוד הוכחה מעבר למספרים. אבל זה חלק מאוד חשוב. אם זה היה רק אני, זה לא היה אומר הרבה. הסטודנטים והתלמידים שלי בשנה האחרונה, הוכיחו את זה גם. אלה אנשים שהתחילו בלי ידע, בלי ניסיון, בלי שום מושג מה זה e-commerce, והם למדו את כל התהליך מעלה ועטף בדיוק לפי התבנית שלי. והתוצאות פה לפניכם. יש תלמידים שעשו מחירות ראשונות תוך שבועות, יש כאלה שהתפטרו מהעבודה, יש כאלה שהגיעו כבר לסקלים מאוד גדולים, יש כאלה שיצאו עם מותגים לארצות הברית. כל אחד לקח את זה למקום אחר, אבל התוצאות הן פשוט מדהימות. כי בעזרת היישום של התהליך, התוכנית עבודה המסודרת, הם הבינו צעד אחר צעד בדיוק מה הם צריכים לעשות ואיך הם צריכים לעשות את זה. זה בדיוק מה שקורה ברגע שיש לך סיסטם עבודה. אתה יודע מה אתה צריך לעשות ואתה לא מנחש. ועכשיו אני חייב לעצור רגע. כי הסיבה שרוב האנשים שמנסים לעשות e-commerce ודרופשיפינג או בכלל את עולם העסקים נכשלים, היא סיבה אחרת לגמרי ממה שאתם חושבים. הם למדו מאנשים מאיזה סרטון ביוטיוב, מייעוץ של חבר שאמר להם לעשות ככה, לא לעשות ככה. הם ניסו כל כך הרבה דרכים ולעולם לא הבינו באמת מה צריך לעשות בשביל להצליח, או איך הדברים האלה באמת עובדים. איך אני יוצר את הקריאטיב הנכון, איך אני בונה את האתר בצורה ממירה, איך אני מדבר עם הסוכן והספק, איך אני דואג למשלוח להגיע מסין לבית הלקוח, איך אני דואג לעצב אריזה. כל הדברים האלה הם דברים חשובים, כי בסוף העסק הזה, עסק האי-קומרס, הוא מתבסס על כל כך הרבה מקצועות שמרכיבים את המושג הזה. אתם גם בוני אתרים, גם משווקים, גם עושים שירות לקוחות, גם דואגים ללוגיסטיקה, אתם בעצם עושים את הכל. אז ברגע שאנשים לא מקבלים את הידע הנכון, או את המפה הנכונה, את התבנית, איך עושים את זה, אז הם מרימים ידיים ואומרים, זה לא עובד. או שהם נכשלים, כי תכלס,
הם פשוט הרימו ידיים. ותחשבו על זה, את אותו סרטון ביוטיוב שאתם ראיתם, עוד אלפים ראו. את אותו קורס שאנשים קנו ב-20 שקל ביודמי, אלפים ראו. אז אם אתם עושים את כל מה שכולם עושים והרוב לא מצליחים, אז יש פה משהו לא נכון בלמידה שלכם. וכאן בדיוק הבעיה. כי הרוב מראים לכם כמה זה קל, כמה זה כסף קל באינטרנט. בוא תיקח מוצר, תעלה מודעה, תבנה אתר ותהיה מיליונר. לצערי זה לא עובד ככה. דרופשיפינג מאלי אקספרס ושיטות ישנות מפעם, זה פשוט לא עובד וזה לא עבד כמעט אף פעם. עסק אמיתי בסופו של דבר מצריך שיטה, הוא מצריך תוכנית עבודה מסודרת, להבין בכל שלב מה אתם עושים. למה בחרתם את המוצר הזה? למה בניתם את הקריאטיב הזה? איך אתם עובדים עם הספק הזה ולא עם הספק הזה? למה אנשים יקנו ממכם? ואיזה הצעת ערך אתם נותנים להם? למה שבן אדם משלם לי עכשיו 400 שקל על מוצר מסוים, אם המוצר הזה בעיניו לא שווה 400 שקל? זה בדיוק הפער, איך אני יכול למכור את המוצר או לא יכול למכור את המוצר. וזה בדיוק מה שפיתחנו באיקומיפיי. איקומיפיי זה מערכת מלאה לבניית מותג אי-קומרס. מהשלב הראשון, מהרעיון, לפיתוח, לאתר, להכל. זאת אומרת, אתם מקבלים פה תבניות שבעזרתם, גם אני בניתי את המותגים שלי, גם התלמידים בנו את המותגים שלהם, אתם מקבלים את המפה הנכונה. זה כל ההבדל. אני לא שולח אתכם לא לראות סרטונים, לא לקחת שיטות של אנשים אחרים, כי בסוף הרבה אנשים לא אומרים לכם את האמת, איך הדבר הזה באמת פועל. ואת כל זה אני מלמד עם מפת דרכים מאוד מאוד ברורה. עם כלים של בינה מלאכותית, עם אוטומציות, עם תבניות, עם טמפלטים, עם פרומפטים. כי בסוף אתם חייבים להבין גם איך להשתמש בדבר הזה. אני יכול להגיד לכם תעשו א', ב', ג', ד', אבל אם אתם לא תבינו את הבסיס או את הדרך חשיבה שלי לעשות את הדברים האלה, אתם לא תצליחו. כי אתם חייבים לפתח דרך חשיבה יזמית משלכם ולהבין תכלס איך הדברים עובדים ולא לעבוד כמו טוקי. זה בדיוק מה שאני מראה פה. איך אתם מפתחים לעצמכם את הדרך חשיבה הזאת. ובאמת, כל מה שאני נותן בתוכנית הזאת זה טמפלטים ושיטות עבודה שעבדתי ושרפתי מאות אלפי שקלים כדי ליישם אותם וכדי להגיע לתוצאה הזאת. אתם פשוט מיישמים אותו על המותג שלכם. וזה ממש לא תיאוריה של כמה שנים שתתלו על הקיר, זה ממש לא תעודה, אלא בסוף, מבחן התוצאה זה מה שקובע. יש לכם חנות שמוכרת או אין לכם חנות שמוכרת? האם הבנתם את התהליך או לא הבנתם את התהליך? האם אתם יודעים לבנות מותג אחר מותג אחר מותג, או שבסוף אתם תמשיכו לשוטט בעצמכם ולהבין מאיפה תגיע הישועה. והמטרה של התוכנית היא מאוד פשוטה, לקצר לכם שנים של ניסוי וטעייה. כי הבעיה בקורסים של היום, אנשים שמלמדים אי-קומרס דרופשיפינג, הם לא באמת עושים את המקצוע. הם מוכרים לכם איך מוכרים קורסים. הם לא עושים את זה באופן יומיומי. הם לא באמת עושים אי-קומרס, ואפשר לראות את זה ברפרוש מהיר. ושם בדיוק אני רואה את הסכנה הכי גדולה למתחילים. הם מקבלים ידע ממקום לא נכון, ובסוף הרבה אנשים פשוט מוותרים, פורשים, אומרים שזה לא עובד, כי הם לא קיבלו את הדרך הנכונה, הם למדו ממישהו שלא באמת חי את זה. אם אני עכשיו רוצה להיות עורך דין, למי אני אלך? לעורך דין שחי יום יום את המקצוע הזה ביום יום שלו? או לבן אדם שיש לו חבר והוא שמע מעורך דין חבר שלו שיש לו עוד חבר והוא ייעץ לו מה לעשות. אני תמיד אנסה ללכת למקור הראשון, לבן אדם שעושה. וזה בדיוק עובד גם בעולם העסקים. שאני רוצה ללמוד משהו, אני אלך לבן אדם שעושה את המשהו שאני רוצה ללמוד, או את הבן אדם שהגיע לאן שאני רוצה להגיע, ואני אנסה ללמוד ממנו. לא מבן אדם שמכיר את הבן אדם, את החבר, אנשים מהצד. ממש לא, זה הדבר הכי נורא לעשות. אני רוצה את המקור. ואם אני עברתי את התהליך הזה בעצמי בשנים האחרונות, והגעתי למצב שהיום יש לי עסקים שעובדים, ואני יכול להעביר את הידע שלי ששווה הרבה מאוד כסף לאנשים אחרים, אז למה לא? מצד אחד זה שליחות, מצד שני, בניתי עוד עסק. מה רע בזה? ואני נוגע בעוד נקודה חשובה. אנשים רוצים ליווי אישי, פגישות ייעוץ, אחד על אחד. אני אגיד לכם את זה בהכי כנות. בן אדם שעושה את מה שהוא עושה ביום יום ומתפרנס מזה, לעולם לא יקדיש את הזמן לבן אדם אחר שהוא רק מתחיל ויראה לו בדיוק מה לעשות ואיך לעשות. האינטרסים הם שונים לגמרי. אז אם יש לך כל כך הרבה ידע, למה אתה לא עושה פגישות ייעוץ, ליווי אחד על אחד? אתה יכול לקחת ארגזים של כסף. והתשובה היא ממש פשוטה. מי שבונה עסקים לא יכול למכור את הזמן שלו. אני פעם לקחתי שיחות ייעוץ 1,000, 3,000, 5,000 שקל, 10,000 שקל לפגישת ייעוץ אחת. ובסוף הבנתי שלא משנה מה אני עושה, אני מוכר את הזמן שלי בזמן שאני יכול לבנות עוד ועוד עסקים. ועשיתי את ההפרדה המאוד גדולה בין זמן לכסף. ורוב האנשים שהיום יגידו לכם בוא איתי לליווי אחד על אחד ואני אשקיע בך 30-40 שעות בחודש, זה לא באמת יעבוד. כי בסוף אתם מבינים שהבן אדם הזה לא בונה את המותגים שלו, לא עושה את הדברים בשביל ביתו. ואם הוא מוכר את הזמן שלו בשביל ללמד אתכם איך לפתוח אתר או איך לעלות מוצר, הייתי מתחיל לחשוד. וככה גם אני.
אני רוצה להמשיך להיות בעולם העסקים. אני רוצה להמשיך לבנות עוד מותגים. אני כל יום עובד 12-14 שעות על המותגים שלי. אין לי את הזמן לבוא ולהעביר בן אדם אחר. וכנראה שזה בדיוק מה שמבדיל אותי מאנשים אחרים. אני לא באמת מוכר את הזמן שלי. ובכנות, הזמן זה המשאב הכי יקר שלנו. ואם אני הייתי עובר רק לפגישות ייעוץ וליווי אחד על אחד, אולי הייתי עושה מלא כסף, אבל בסוף הייתי מפסיק לבנות ולעבוד במותגים שלי. ושם המשחק מבחינתי בעולם העסקים היה נגמר. ובדיוק בגלל זה התוכנית שלי בנויה בצורה אחרת. הידע מועבר בצורה של הכשרה מאוד מסודרת. כל שלב פרוס לפניכם, בדיוק מה לעשות ואיך לעשות ואיך אני עושה את הדברים האלה בפועל. וחוץ מזה, ומעבר לזה, יש לנו קהילה, יש לנו צוות של אנשים שחיים את זה ביום יום. אם אתם צריכים ייעוץ אתר, אם אתם צריכים להתייעץ עם עוד אנשים שהם ברמה שלכם או כמה רמות מעל, כל נכנס לתוך הקהילה שלנו. אתם הולכים לחוות ולעבור את הדבר הזה עם אנשים אחרים, טובים כמוכם, טובים פחות וטובים יותר. וככה אתם מקבלים את כל מה שצריך בשביל להצליח בעולם הזה. גם את הידע, גם את המשמעת, גם את המוטיבציה וגם את הפליק בתחת אם אתם צריכים שמישהו מהקהילה יבוא וירים לכם. וכמובן גם אני איתכם. אנחנו עושים פגישות זום מדי שבוע. אנחנו עולים עם כל הקהילה ומתייעצים, דברים יותר, דברים פחות, כלים של בינה מלאכותית, איך אני יוצר את הקריאטיב הזה בצורה יותר טובה, אנחנו עושים שאלות תשובות. אני חי איתכם את העולם הזה. אני חי אותו ב10 שנים האחרונות, אבל אני גם בונה פה קהילה עצומה של יזמים. וזה מבחינתי השילוב הכי נכון. לבין למידה אמיתית, לבין בניית עסק עצמאי. אתם מקבלים את כל הכלים, את כל האסטרטגיות, את כל התוכנית העבודה, צעד אחר צעד. אבל גם אתם מקבלים קהילה, אתם לעולם לא נשארים לבד, וכל שאלה פתוחה שתהיה לכם, תיסגר באותו הרגע. אז מה זה בעצם איקומיפיי? איקומיפיי זה לא עוד קורס שמראה לך איך פותחים חנות גנרית ומעלים מוצר. זו מפת דרכים מסודרת שמלמדת אתכם איך להתנהל ולחשוב כמו יזם בעולם האי-קומרס של היום. כי בסוף ההבדל בין מי שנשאר תקוע לבין מי שמצליח זה בפרטים הקטנים. זה היכולת לראות את התמונה הגדולה. זה היכולת לבנות אתר ממיר, זה היכולת לבנות קריאטיב, זה היכולת להבין איך הלקוח הצרכני חושב, זה היכולת לבוא ולעבוד עם מפעלים וספקים בסין, זה היכולת לפתוח את ההזדמנות בשוק ולהיכנס כעוד שחקן מאוד משמעותי. וזה בדיוק ההבדל. אנשים חושבים שהם צריכים לדעת איך לפתוח אתר, ממש לא. היום בינה מלאכותית עושה את זה. הם צריכים את כל שאר הדברים שהיום בינה מלאכותית לא יכולה לעשות, וזה להוציא את הדברים לפועל. ובתוך התוכנית אנחנו מלמדים איך לבנות מותג אי-קומרס בצורה מסודרת, איך להפוך רעיון לאתר, איך לקחת מוצר ולשווק אותו, איך אנחנו הופכים הזדמנות בשוק לכסף, ואיך בדיוק מותג אי-קומרס עובד. משלב הרעיון, ליצירה, ליזמות, לדרך, לשיווק, אנחנו הולכים לעבור על הכל, מאלף ועד תף, מהרמה הבסיסית ביותר עד לרמה המתקדמת ביותר, מהמחירה הראשונה ביום למחירה ה-50 ביום. אנחנו הולכים לעבור על הכל. איך לבחור את המוצר הנכון, איך לבדוק סמפלים מסין, איך לעבוד עם מפעלים וסוכנים פרטיים, איך אנחנו הולכים לשווק את המוצר, איך אנחנו בונים דפי נחיתה, ואיך היום אנחנו עובדים עם בינה מלאכותית, ואיך אנחנו יוצרים כמעט את כל התהליך הזה באמצעות כלים של בינה מלאכותית. כי בסופו של דבר העולם הזה מתקדם. מה שאני עשיתי אפילו לפני 3, 4, 5 או 10 שנים, לא דומה בכלל להיום ברמת הפרקטיקה, איך אני עושה את הדברים. המודל הוא אותו מודל, הגישה היא אותה גישה. אבל איך שאני מבצע את הדברים היא אחרת לגמרי. מה שלקח לי לעשות שעות על גבי שעות וימים על גבי ימים, היום בכמה קליקים של בינה מלאכותית אני כמעט עושה 90% מהדברים. וזה בדיוק מה שאני מראה בתוכנית הזאת. איך עושים אי-קומרס, אבל ב-2026 עם כלים של בינה מלאכותית מאוד מתקדמים. וזה בדיוק מה שאתם מקבלים בתוך התוכנית. גישה למערכת המלאה לבניית מותג, כלי בינה מלאכותית שאנחנו עובדים איתם, תבניות עבודה מוכנות, גישה לקהילה של יזמים והכוונה של הצוות. ותכלס, כל הדברים שאני משתמש בהם באופן יומיומי למותגים שלי ולעסקים שלי. אתם פשוט מקבלים בדיוק את אותה מפת דרכים לעסק שלכם. והמטרה של כל זה היא פשוטה. לקצר לכם שנים של ניסוי וטעייה על טעויות שיכולות לעלות לכם הרבה מאוד כסף. וזה נכון, אפשר לבנות עסק לבד. אני בניתי את כל זה בשתי ידיים ב10 שנים האחרונות. לא לקחתי שום קורס ושום ייעוץ מאף אחד. אבל בסוף זה עלה לי הרבה מאוד כסף ושנים של ידע שהייתי יכול לחסוך אותו אם מישהו היה מכוון אותי ואומר לי תכלס מה לעשות. וזה בדיוק המקום שאנשים נתקעים. הם מנסים לעשות את הכל לבד. אני למזלי הצלחתי להתגבר על זה, ועדיין במקומות הכי נמוכים שלי הצלחתי להתגבר ולעשות את הכל לבד, אבל הרבה אנשים פורשים כי הם לא יודעים מה הצעד הבא. וזו המטרה שהקמתי את איקומיפיי. בית וקהילה ליזמים חדשים. ויש משהו שחשוב להבין על התקופה של היום. העולם משתנה מאוד מהר. בינה מלאכותית משנה את הדרך שבה עסקים עובדים. ומי שידע להשתמש בכלים האלה, יקבל יתרון עצום. ומי שלא, פשוט יישאר מאחור. כל כך הרבה מקצועות שהיום נחשבים הדבר. הייטקיסטים, מתכנתים, בוני אתרים, מעצבים, כל הדברים האלה כבר הוחלפו בבינה מלאכותית. אני לא הולך רחוק, זה כבר קורה היום, זה הוחלף, זה שם. אז תחשבו מה יקרה עוד חודש, שנה, שנתיים,
כבר מהיום. מי שיקבל וילמד על עצמו את הכלים של הבינה המלאכותית וישתמש בו למטרותיו, יעשה הרבה מאוד כסף. ועכשיו הסיבה שאנחנו פותחים את התוכנית הזאת במחזורים קטנים, זה בשביל לתת לכל בן אדם גם את הליווי וגם את המקום שלו בתוך התהליך. אנחנו עובדים עם מספר מועט של אנשים כל פעם, כי המטרה לא למכור עוד קורס, אלא באמת לבוא ולהכווין אנשים לדרך הכי נכונה להצלחה. כי ברגע שאתה ממקד, ו4 מתוך 5 תלמידים, או 9 מתוך 10 מצליחים, פתאום האחוזי ההצלחה הם בשמיים. וזה למה אני מתמקד באיכות ולא בכמות. וכל מחזור כזה מקבל בדיוק את היחס שהוא צריך. וזו בדיוק המטרה שלי, לעבוד עם אנשים איכותיים בתקופת זמן הזאת, ולא לבזבז את הזמן על אנשים שרק ייקחו לי את תשומת לב. ועכשיו יש לך 3 אפשרויות. האפשרות הראשונה היא להמשיך כמו שעכשיו, לראות סרטונים, פוסטים ולקוות שמשהו יעבוד. האפשרות השנייה היא לנסות לבד, ניסוי וטעייה, אבל קח בחשבון שהדבר הזה ייקח לך הרבה מאוד כסף על טעויות שתעשה ועל זמן יקר שאני לא יודעת כמה יש לך היום. והאפשרות השלישית זה לקבל את המפה שלי, את הדרך שלי, איך אני בונה מותגים, איך התלמידים שלי בנו מותגים, כי אני יודע להעביר אותך מסע שלם מהרגע שאתה מתחיל גמור או עם קצת ניסיון לרגע שיש לך מותג מוכר ביד. ואני כל כך בטוח בזה, כי כל פעם שהבאתי את המפה שלי, את התוכנית שלי לתלמיד, והוא יישם אותה באותה צורה, הוא הצליח. אז אין שום סיבה שזה לא יעבוד גם לך. ועכשיו המשפט הזה הולך לסנן כל כך הרבה אנשים. אם אתם מחפשים כסף קל ומהר בלי לעבוד שעתיים מהבית, זה לא בשבילכם. זה לא המקום. יש פה בניית עסק אמיתי, וזה דורש תעצומות נפש, משמעת עצמית והתמסרות לתהליך. אנחנו מחפשים אנשים שרוצים לבנות משהו אמיתי, אנשים שמוכנים לבוא ולהתמסר לתהליך, לעבוד לפי התבניות שלנו, לפי הפרומפטים שלנו, לפי התוכנית שלנו ולפי המפה שלנו. אנחנו פה מלמדים בדיוק מה לעשות ואיך אנחנו עושים את זה לביתנו. אני מחפש אנשים שכנים עם עצמם ומכירים את עצמם, שיודעים מתי להגיד כן לדבר הנכון. יש מתחת לסרטון טופס קצר, תמלא אותו, ואם זה נראה מתאים, אחד מחברי הצוות שלי ייצרו איתך קשר בהמשך. וככה אנחנו נסביר לך בדיוק על התהליך, מה אתה מקבל, מה זה דורש ואיך מתחילים. וגם אם לא תתקבל לתוכנית זה בסדר. אני מבטיח לך שהסרטון הזה כבר שינה לך הסתכלות על איך אתה רואה את העולם. מחכה לכם בצד השני.